אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אנחנו משחקים מייקרוסופט פלייט סימולטור. היום אני טייס, למרות שאני יודע להטיס מטוס, לא באמת, אבל אני הרבה יושב פה בסימולטורים וזה. הנה תראו, גם יש לי פה VR שאני משחק בזה. באמת, אני מבין בזה ברמות. עכשיו תביאו לי מטוס בשמיים, אני כנראה אדע איזה מטוס זה גם. אני יודע להפעיל אותו. היום אנחנו נטוס מעל הרצליה. היום אנחנו גם ניקח את הססנה 172. אסובו סטודיו. עכשיו, אנחנו נלך פה לישראל. הנה בן גוריון, הנה הרצליה. הנה מסלול נקודה 10. שעה, בוא נשים 8 בבוקר, 8:30 בבוקר. ויאללה, בואו נתחיל. המטרה שלנו זה לטוס מעל כל המטרופולין הזה, מעל המדינה. כן, גם יש לי פה ג'ויסטיקים, פדלים, הנה אלה. יש לי את זה גם פה. כמו שבזה של האוטובוסים, בסרטונים האוטובוסים עם שר ועידו, לא יכול לצפות בו דרך אגב, סרטון מעולה. אז כמו שיש לי את ההגה, גם יש לי כאלה לטיסה, ג'ויסטיקים. אז יאללה, בואו נתחיל. הפלפס, אנחנו כבר מסודרים עם הפלפס כבר בסדר. ולמה הראש של השחקן שלי לא מפסיק לזוז? מוזר. זה מוזר. טוב, אני אחזור לכם כשאני אסיים. אוקיי חברים, אנחנו סיימנו, אנחנו עכשיו ממריאים. פארקינג ברייק, אני כבר... הוא לא פועל? הוא כן פועל. אני כבר עשיתי משלט, כי בגלל שיש לי באג כזה, אז כי אם אני מזיז את הראש עכשיו יתחיל להזיז לי אותו. כאילו בלי שאני נוגע. בקיצור פארקינג זה מאחורי ההגה, אבל לא רציתי להזיז. טוב, אנחנו מתחילים במשיכה קלה, ואנחנו באוויר. אנחנו עכשיו מרינו מהרצליה, אחד בהרצליה. אנחנו ניקח בפנייה ימינה, פנייה דרום. המטוס שלנו, הנה אנחנו ASXGS, זה השם שלנו. לפי מגדל פיקוח. ATC. יש מעט חתחותים בשפה המקצועית, כלומר כיסא אוויר. אנחנו נטפס לגובה 3,000 רגל, זאת אומרת 3,000 רגל. מעולה, אנחנו בטיפוס תקין. אנחנו בטיפוס, כן. קו-פיילוט, אנחנו מורידים את הפלאפס. זה הקו-פיילוט טס משנה, פלאפס, הורדנו. זהו, הסתיים הבאג הזה. הבאג הזה לפעמים קורה לי לרוב בתחילת המשחק. אבל כנראה יש לי עוד איזה ג'ויסטיק שמחובר, וזה כל הזמן מזיז לי את הראש לשחקן, אבל עכשיו זה יסתדר ואני מזיז מעכבר. אוקיי. בני ברק. בוא נעבור מכפר סבא. איזה כביש זה? 531? שנייה. אני גרוע בלזהות כבישים. בוא ננסה לשמור על אותו גובה. אוקיי, אנחנו כרגע בסדר, זה הגובה שלנו. זה 1,500 עוד שנייה.
זה מראה לי את זה פה בשעון, מאות ואלפים, ואנחנו בפנייה קטנה, זאת המהירות שלנו, אנחנו בערך, בואו נעיף רגע את ההגה, אנחנו ב-120 קשר, לא, אנחנו ב-90 קשר, שזה בערך 120 קמ"ש, כאילו air speed, קילומטר לשעה, אנחנו מורידים מעט מהכוח של המנוע, כמה אני מדבר? לא נראה לי מבינים אם זה משהו. תראו כמה שעות טיסה כבר יש לי. טיסה הכי ארוכה שאני עשיתי ברצף זה מפה למדריד. וזה ממש ממודל אמיתי, אפשר לראות ממש בניינים אמיתיים וכל זה. אנחנו גם יכולים עכשיו לטוס לקפריסין עם הססנה הזאת. פשוט אין לנו מספיק דלק. בוא נראה. וואלה לא. וואלה אין לנו. תקשיבו, תכתבו לי בתגובות לאן אתם רוצים שאני אלך פעם הבאה. בואו נלך לנתניה. בואו לנתניה. בואו נגיע לנתניה, ואחרי זה נחזור לפה, להרצליה, וננחת. בואו נרים קצת את הגובה. מרימים מעט את הגובה. אנחנו באוויר. אנחנו עכשיו מורידים את המהירות בגלל שהנוז, האף של המטוס, הוא למעלה. אז אנחנו מרימים את הכוח של המנוע, והמהירות תתחיל לעלות מעט. היא תהיה יותר יציבה עכשיו. אנחנו גם עולים וגם עולים במהירות, שזה טוב. אנחנו שומרים עם הג'ויסטיק כל הזמן על המטוס עומד וישר. הנה, עובר שם מטוס, זה נראה כמו 320, אירבס 320 עובר שם לנחיתה בבן גוריון. איפה בן גוריון? איפשהו שם, באזור לוד. בהצלחה לך! הנה, אתם רואים אותו שם? אנחנו ממשיכים בטיפוס, טיפוס תקין עד כה. אנחנו הרמנו את הכוח של המנוע. עכשיו אנחנו צריכים להתיישר על איזה כביש, כלומר נתיב אוויר. בוא נראה ATC. אוקיי, יופי. אוקיי, אנחנו עכשיו הודענו שאנחנו, הנה, אנחנו עזבנו את הטווח האווירי של הרצליה, הנה ששם, אני גם יכול להעיף את זה. אבל שיהיה פתוח, למה לא? בואו ננסה לרדת בגובה שתראו יותר מנמוך. בואו נוריד את המהירות, כלומר את הכוח המנוע, ואנחנו נוריד פלאפס ל-28.6%, שזה יוצא בערך 10% פלאפס, 9% פלאפס. אנחנו בירידה, ירידת האמת די חדה. הופה, יש כיסא אוויר, אני רואה. תגידו לדושי שילמד איך טסים. לא יודע, הוא לא יודע שצריך למשוך אחורה כדי להמריא. אבל וואלה דודי דושי, אחלה גבר. מסמכים אותי על האימים שלו. אוקיי, הנה אנחנו עוברים פה מעל האגם הזה. אני ראיתי סרטון של רונן. זה שעושה סרטונים של GTA וכל זה. אוקיי, זהו, המהירות האווירית שלנו תהיה נמוכה מדי, אנחנו לא יכולים לעבור את הגובה הזה. אנחנו עוברים מעל נתניה. אוי, טוב, אנחנו נעלה מעט את הכוח של המנוע, וניקח את הקו חוף.
מסוכן פה, עם הבניינים הגבוהים האלה. אנחנו בפנייה חדה ביותר בשביל לקחת קו חוף. אתם יודעים מה? למה שכבר לא נמשיך לנחיתה בחיפה? לא, אבל הם לא מעודכנים. הם לא מעודכנים, מסה. בואו נצא קצת מהמטוס. נעלה מעט פלאפס. זהו, אנחנו מעל נתניה. וזה החוף הנודיסטים, לא יודע איך אומרים את זה. טוב, אנחנו עכשיו נתחיל להסתובב לקראת נחיתה. אנחנו נחזור אליכם כשנסיים עם הסיבוב הזה. אוקיי חברים, אנחנו סיימנו עם הסיבוב, אנחנו הורדנו גם מעט מהכוח של המנוע, אנחנו בגובה, אנחנו צריכים מעט לטפס, ואנחנו עכשיו ממשיכים להרצליה, נפתח פה, אין את זה פה, נפתח פה, הנה זאת המפה של אזורים, אנחנו נעלה פה לקו אווירי, בואו נראה את הגובה שלנו מעולה, אפילו אנחנו אולי צריכים להעלות אותו קצת, הנה האצטדיון של נתניה, זה של נתניה, כן, לא גר בנתניה, אז אנחנו פה ממשיכים להרצליה. נחזור אליכם כשנתקדם עוד קצת. אוקיי חברים, אנחנו חזרנו, אנחנו פה עברנו מעט את נתניה, אנחנו כבר פה. אנחנו בדרך. אנחנו בדרך פה להרצליה, לא זה פה. אני גם יכול להסתדר בלי זה, כן. הנה, סגרתי את זה. אנחנו נראה פה, פה נתיב אוויר, לא לקחתי אותו, למה? נראה סבבה. כן, טוב, לדעתי אנחנו ניקח את הנתיב אוויר הזה, נוריד את מהכוח מנוע. ולמה שלא נשים גם שירים? בואו נשים שירים. אתה יודע מה? עכשיו חבר'ה, אתם יודעים איזה מטוס. זה ימשוך עלינו את הטילים חס וחלילה. הנה, פה אנחנו נתחיל עם הקו. אנחנו... בסדר, אנחנו לא צריכים לעדכן את ה-ITC בזה. רגע, להוציא את הדף שלי שאומר לי מה לעשות. טוב, נו, לא הוציא אותה. טוב, נו. טוב. אנחנו במהירות תקינה. הרצליה here we come. אנחנו נפתח פליפס. נוריד קצת מהכוח של המנוע. אנחנו נפתח מעט פליפס. 12.5% זה בערך יוצא 5%, 5 פלאפס. 4 אפילו. הנה רואים פה גם. פה. ואנחנו עוד רק תקינים. אנחנו מותקנים ל-approach mode. סתם אין פה את approach mode. אבל אנחנו מותקנים. אם יש פה מישהו שמבין, בוא לדיס, נדבר ונטוס ביחד. טוב, אנחנו פה נצטרך להתחיל לפנות לבסיס, ואחרי זה לפיינל. נוריד את הפלאפס. 10% פלאפס. אנחנו בפנייה בסיס. לבסיס, אנחנו עוד שנייה בפיינל גם. בסיס זאת הפנייה למסלול. אנחנו גם בזמן הורדה בגובה. אנחנו בבסיס. אנחנו עוד בבסיס. רגע, אני עם הרגליים על הפדלים. מורידים קצת מהכוח של המנוע. ואנחנו עוד בפיינל. ואנחנו
אנחנו בפיינל, יש מעט רוחות. כן, כן, יש רוחות, יש רוחות. אבל אנחנו נתקרב בעונה לחיטה. נכון, לקרקע. נחיתה קשה עם רוחות. לא נורא. לפעמים יש נחיתות קשות ונחיתות רכות. אוקיי, אנחנו מסתובבים פה. יאללה, בוא נחנה פה. אין לי כוח להגיע עד לגייטים. למרות שזה פה, אבל יאללה. סבבה. זהו! חברים יקרים, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אנחנו נמשיך לעשות כאלה סרטונים. אמ, אמ, ואתם יודעים, המכביאס, אמ, היא מסעדה כשלה לי, כן, המסעדה נהרסה, אז לא נראה לי שאנחנו נמשיך בסדרה. עכשיו אנחנו נמשיך בסדרה הזאת. נתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי!